ciężko, się bawiam. די כבר, יבגני, אתה גונב לי את כולם. יש לי חיים קבוצה, אנחנו 15. היי, מה קורה? היי, מה זה, זה עמד מילק? אני לא יכול להיות צריך להרוג אותו רק. זה לא פייר. אז אנחנו תפגום ממכם. הוא יש לנו מדיק לקבוצה. אלעד המדיק. אלעד המדיק. יופי סרגי. אלעד, אתה לא עוזב אותי בחיים! בחיים אתה לא עוזב אותי! בחיים אתה לא עוזב אותי! אלוהים, מה זה הצלילים האלה? זה מיגל! שני מדיקים על אחד! ניצחון! אין לך פוטנציאל, נקודה. תעצור רגע, יש לך פאקינג סולג'ר מאחוריך. בסדר, נמשיך בלעדיך, לא קרה כלום. הופה. כולם לעלות על המשטח הזה! לא כולם. יאללה, יאללה, פשוט תסתבו ותשחקו. סתם בשביל להראות לך, סתם. מה זאת אומרת לשחק? מה זה? לא לשחק כשאתה חושב. מה? לא לשחק כשאתה חושב. אני זורם רק. מה קורה? מה קורה עם זה? למה זה לא זז? נו! לא עושים את זה כבר! הנה, הזמתי! אוו! זוזו מפה, אקסנון ואג'י. אנחנו צריכים להילחם, מה זה זוזו? אנחנו חיילים. הוא יעשו את זה, אבל אין ביארר, אמה! זוזו!
קסנון צד שני, קסנון, קסנון בצד שני. צד שני, צד שני. צד שני, צד שני. אני צריך שנייה להשתמש בחפוצך. המדיקים, שמתם לב, המדיקים. מאחוריך, מאחוריך, מאחוריך! לא. Behind you! Behind you! Behind you! מת. מישהו קראפטר ברנר? מה? מו, מה, איך, למה, מתי, כיצד? מה? קוניצ'יווה המאצ'י, קוניצ'יווה המאצ'י, תאצ'יקה... יבגני! אני חושב ללכת לעשות פוץ אמוציה איפשהו במקום אחר.